שלום לכולם ולכולן, ברוכים הבאים ל-How do you OD, המפגש בערך פעמיים בחודש שלנו עם כל מיני כלים ומערכות שיודעות לתת מענה לתהליכים של פיתוח ארגוני. והיום איתנו יקי חלפון, ברוך הבא, טוב לראות אותך. בוא תספר לנו קצת מי, מאיפה, איך. טוב, קודם כל תודה על ההזמנה. אז אני בעצם יועץ ארגוני, ככה גם בעצם אני נמצא פה בקהילה ונחשפתי לכל העבודה היפה הזאת, וברקע שלי אני מגיע מעולם של ניהול. רוב הזמן שלי בקריירה הייתי מנהל בארגונים, ובאיזשהו שלב עברתי לצד של יועץ, ובשנים האחרונות שם אני מתמקד. תוך כדי העבודה, גם כיועץ וגם כמנהל, הבנתי שיש פה איזשהם פערים שצריך לתת איזשהו מענה. ובמסלול שעברתי כיועץ, גם נחשפתי להמון טכנולוגיות, אני גם מאוד אוהב טכנולוגיה, ואז בעצם נולדה וייזלי, שבאתי לדבר עליה היום, ואנחנו נרחיב עליה בהמשך. אז זה קצת לגבי הרקע. מגניב, אז בוא באמת נשמע, מה זה וייזלי? טוב, אז בעצם וייזלי היא מערכת שמיועדת לשני קהלי יעד, גם ליועצים ארגוניים, וגם לארגונים עצמם, לאנשי משאבי אנוש, גם למנהלים, שדרכה, דרך המערכת, אפשר לקבל בעצם בצורה מהירה עם טכנולוגיה של AI, שכבר נדבר על זה, השם המאוד נפוץ היום, שבעצם נוכל לדעת מהם אתגרי הליבה שאיתם הארגון מתמודד, בצורה מאוד מדויקת, עד לרמה שבאמת מאתרים את בעיות השורש, ודרכם בעצם יכולים לצאת לפעולה, ולדעת לתת איזשהו תהליך התערבות הרבה יותר מדויק, מאשר לנסות משהו ולדעת אחרי זה שבעצם זה לא טיפל בבעיה האמיתית. אני חושב שאנשי המקצוע שצופים בנו מכירים את הדבר הזה מקרוב, ומה שבעצם וייזלי בא לפתור זה את הכאב הזה, של לעשות את זה בצורה מדויקת, מהירה יותר, עם איזשהו כלי מאוד אינטואיטיבי, שאנחנו עוד מעט נראה אותו, והוא עוצב ותוכנן לאחר באמת עבודה של שנתיים, עם יועצים בארץ ובחול, שבאמת בדקנו מה הצרכים, מה הכאבים, ואיך אפשר להנגיש כאן איזשהו כלי, שיוכל לסייע בעבודה היומיומית, עם הטכנולוגיה היום שמתפתחת. אז איך זה בעצם עובד? זאת אומרת, איך זה עושה את זה? קודם כל בארגון יש המון מידע, ועד היום רוב המידע שמשתמשים בו, עוד לפני עידן ה-AI, הוא מידע כמותי, והוא מידע נחוץ, והוא מביא ערך לתחומים שונים בארגונים, וגם ליועצים שעושים עבודה עם ארגונים. היום, שנכנס ה-AI, יש אפשרות גם לנתח את הצד האיכותני, שבעצם מדובר על טקסטים, אודיו, אפילו ניתוח ויזואלי, וכל הדברים האלה בעצם מאפשרים לתת עוד מימד, כדי להבין את תמונת המצב של הארגון, להבין בדיוק איפה נמצאים העובדים, מה מפריע להם, מה הקושי אצל המנהלים, איך מגשרים על הפערים בין השניים, יחד עם הנתונים שעד היום השתמשנו, ובנוסף לנתונים האיכותניים, שזה מה שווייזלי עושה, אפשר לקבל תמונה רחבה יותר, עם רמות עומק מאוד משמעותיות, שמקבלי החלטות מרמת מנהל צוות ומעלה, עד לרמת המנכ"ל, אפשר להבין בדיוק את התמונה, ואיך לעשות באמת את התהליך, כדי שהוא יהיה הרבה יותר אפקטיבי. אז זה בעצם אינטגרציה של מערכות שכבר יש לי, זאת אומרת, מערכת HR שלי, או מערכת סקרים, או מערכת שכר, זאת אומרת, כל מערכת שיש לי אפשר לממשק ביחד? בדיוק. המטרה היא לא להביא עכשיו עוד איזושהי מערכת, כי אנחנו כולנו מכירים את המורכבות בלהטמיע מערכות בארגונים. יש לזה משמעויות רבות, גם קשה, לא תמיד העובדים מתרגלים וכל הנושא הזה. המטרה היא לקחת מידע קיים, סתם ניקח את הכלי שהכי פשוט שהוא כולם עובדים איתו, זום או טימס או כלים אחרים, ולקחת משם את תמלולי הפגישות במידה והן מוקלטות, וזה מידע כבר שקיים במערכת. אני רק לוקח את התמלול של הפגישה, ואיתה אני עושה עבודה יותר בעולמות של משאבי אנוש, של היועץ, כדי להבין יותר מה קורה שם בפגישות, שאני יכול להביא אחרי זה ערך כאיש מקצוע. אז פה בעצם אני גם משתמש בכלי קיים.
מנווה, ששואל אם זה מתקשר גם לתרבות הארגונית. כן, זה בסופו של דבר אמור לתת איזשהו זיהוי מהי התרבות הארגונית, זה גם אחד הפיצ'רים שאנחנו מפתחים אותו עכשיו בצורה יותר רחבה, אנחנו גם אולי נראה איזושהי דוגמה שממחישה את זה, אבל התשובה היא כן, זה ייתן גם מענה לזה. אז לגבי השאלה רק הקודמת, אני אסיים איתה, אז כן, זה אוסף את הנתונים מכל מיני מערכות, המטרה היא להקל על המשתמש, שאם כבר יש כלים קיימים, ניקח את המידע ולעשות בו שילוב לכדי תמונה אחת גדולה, תמונה הוליסטית שבעצם אנחנו נוכל להבין את חיבור כל הנקודות. עכשיו, נגיד ואני המשתמשת, אני המנהלת פיתוח הארגוני, יש כן. לי את היכולת להגדיר מראש מה אני רוצה לגלות, מה אני רוצה לדעת, והשאיבה של הנתונים תהיה בהתאם, או שאתם שואבים ואני צריכה לחפש עכשיו מתוך זה לראות מה מעניין אותי? אז זאת שאלה טובה שהתעסקנו איתה המון, שהחלטנו באמת לחקור, לראות מה הצרכים. אז יש מקרים שארגונים רוצים, בוא תן לי את האפשרות לבחור מה מעניין אותי, ולפי זה אני אקבל את המידע מהמערכת, ויש גם מקרים אחרים, או של ארגונים או של יועצים, שרוצים לראות, רגע, בוא נראה מסקרץ' מה המערכת מוצאת, ולפי זה אנחנו נפתח את התהליך. אז פיתחנו בעצם את המודלים גם לזה וגם לזה, כי הצרכים הם משתנים בהתאם לכל ארגון ולכל צורך. עכשיו, בעצם מבחינת מערכות, זאת אומרת, העדפה שלכם תהיה לממשק את זה לכל מה שקיים, או שמראש נגדיר החומרים שיהיו לנו רלוונטיים לתהליך הם רק מהמערכת הזאת והזאת, את השאר אין טעם. זאת אומרת, איך לרוב זה מתחיל? מתחילים עם קצת ועוברים לעוד, או ישר הולכים על הכל ובהצלחה? אז גם זה אתגר מאוד משמעותי שהתמודדנו איתו, שבעצם גם פה יש, לפי הצרכים של המשתמש, אחד רוצה שאנחנו ניתן לו את האפשרות להכניס מידע מצומצם, כי בעצם הוא לא יכול לחשוף את כל המידע מבעיות של חיבור לנתונים, או להוציא מידע החוצה וכן הלאה, ואחד רוצה עדיין להשתמש בשיטה המסורתית, של לכתוב בכתב יד איזשהו סיכום פגישה כיועץ שהוא צופה, הוא לא רוצה עכשיו לעבור לאיזשהו כלי אחר, ובכתב יד הוא יכול אפילו להעלות את זה למערכת, וזה עושה תרגום בעצם לתוכנה עצמה, וזה גם חסך את התהליך וגם שמר על הדרך הרגילה שהוא אוהב להשתמש בה. אז הכל מאוד גמיש ומותאם לפי החוויית משתמש שבעצם להקל עליו. כי לעבוד עם מערכות היום, אנחנו כולנו מכירים, לוקח זמן להתרגל, ולא רצינו להגביל את המשתמש לאיזושהי שיטה מסוימת שהוא צריך להתאים את עצמו אליה. יש לכם שאלות מוכנות מראש? זאת אומרת, מהניסיון שלכם, דברים שבארגונים נוטים לשאול, והידע נוטה לתת מענה טוב, ואז תמליצו לארגון לבחון דברים מסוימים על סמך ניסיון קודם? כן, אנחנו אבל מעדיפים להציע את זה רק אחרי שהמערכת בעצם מלומדת יותר את הארגון. כדי להביא באמת איזשהו מערכת שתעשה פה איזשהו הבדל משמעותי במה שהיא מביאה למשתמש, הבנו שהיא צריכה להיות מערכת נושמת, זאת אומרת, היא חיה את הארגון ולומדת בהתאם לדאטה הארגונית. להבדיל מכלים שקיימים היום בחוץ מצוינים, כמו ה-ChatGPT וכלים אחרים, שהם נותנים תשובות לשאלות ואיזשהו מידע מאוד גנרי, פה חשוב לנו שהמידע יהיה מאוד ספציפי לארגון. אז לשאלתך, אנחנו נציע את השאלונים, יש איזשהם תבניות שבנינו עם טובי האנשים בתחום, אבל אנחנו נציע אותם רק אחרי שהמערכת קצת יותר למדה על הארגון, והיא יכולה באמת להתאים את השאלון הרלוונטי לפי אותו קהל יעד, כדי שזה באמת יהיה כמה שיותר קרוב למה שהארגון צריך. מבחינת היבטי פרטיות של הארץ, של אירופה, איך זה עובד? אז כמובן אנחנו עומדים בכל התנאים שנדרשים, GDPR וכל מה שצריך, גם באירופה, וזה חלק מאוד מורכב שגם נתעסקנו בו בשנה האחרונה, והחלטנו לפתור את הנושא הזה גם מצד הארגון וגם מצידנו, בזה שבעצם אנחנו מאפשרים גם לקבל מידע מבלי להתחבר לתוך המערכות הארגוניות, או לחשוף איזשהו מידע שארגון מסוים לא מעוניין עכשיו להתעסק עם כל הבירוקרטיה, או לאו דווקא בירוקרטיה, אלא צרכים אישיים שלו,
ולתת איזשהו מידע מינימליסטי, וגם מהמידע הזה, שהוא לא נשאב מתוך המערכות, אנחנו עדיין רוצים כבר לתת איזשהו ערך ראשוני למשתמש, ועם הזמן שהוא מתרגל למערכת, אז גם אפשר יותר להרחיב את רמת המידע שאנחנו מקבלים מהארגון, ולעבור את כל מנגנוני הפרייבסי וכן הלאה. אז זה באמת הכל מאוד מותאם. ויש לכם יכולת, כן, תמשיך. לשמחתנו היום, עם ההתפתחות של כל הכלים, הרבה מהכלים כבר הם באמת מוטמעים בתוך הארגונים בצורה כמעט אבסולוטית, ועם גישה למידע מאוד רגיש. יש אפילו חברה ישראלית מאוד מצליחה, שאפילו בארצות הברית היא כבר נכנסת לתוך שיחות עם פסיכולוג, ומצליחה לעשות עיבוד של כל התוכן של השיחה, ולתת אינסייטס למטפל, עד לרמה כזאת. אז ההבנה והפתיחות וכל המנגנון של פרייבסי, הוא כבר באמת צעד אחד יותר מתקדם, ואנחנו בעצם נמצאים כבר שם. אז האמת שמה שאתה אומר עכשיו מעלה לי דווקא שאלה אחרת, שבעצם רוב הכלי AI הם מאוד, התוצר שלהם מאוד תלוי על מה הם למדו ומה הכניסו להם. אז עד כמה הלקוח בעצם חשוף על מה אימנת את המכונה, כאילו זה משהו שהוא מוצג כשרוכשים, או שזה כזה סוד מקצועי, איך זה עובד? אז קודם כל, הסיקרט סוס שלנו זה המודלים שעמלנו ואנחנו עדיין עמלים, כדי לפתח אותם שיהיו מותאמים לאוכלוסיית היעד. ולכן התשתית הראשונית היא מותאמת ללקוח, מבחינת ההסתכלות. המערכת מסתכלת בזווית, אם זה יועץ ארגוני, אז היא מסתכלת במשקפת של מה שהיועץ בוחן ומסתכל על האירוע, וההפך גם מצד הארגון. מצד שני, אמרתי את הנושא שהיא נושמת, אז כל המטרה שהדאטה שנכנס למערכת, היא בהסתכלות על אותו ארגון, בו בזמן שהיא גם לוקחת איזושהי תמונת מבט מבחינת הסביבה, כי הארגון הוא לא סטנדלון, הוא חי בסביבה מסוימת, אז תמיד צריכה להיות גם איזושהי, בתהליך האבחון גם, הסתכלות גם על הסביבה החיצונית וגם על הפנימית. אז לשאלתך, אנחנו מאוד מאוד מקפידים שהמידע הוא ספציפית לארגון, והוא לא יהיה מוטה, אלא רק יהיה בהסתכלות מהעולם תוכן שבו אנחנו פועלים. שזה מביא אותי לשאלת הבנצ'מארק. אם כבר עובדים עם עוד ארגונים, יש מידע מכל מיני מקומות, האם אני גם מקבלת איזה שהם קיילים כאלה, של איפה אני ביחס לתעשייה, לריג'ן, לדברים כאלה? את עושה פה ספוילר, זה אחד מהפיתוחים העתידיים, שבאמת אנחנו שואפים שברגע שכמות הדאטה היא תהיה ברמה כזאת שהיא תוכל לתת מענה על אינדסטרי מסוים, איפה אני ממוקם, ואני יכול גם ללמוד ממה שקורה בתעשייה, מה אני יכול לעשות, איך אני יכול להשתפר, מה אני יכול ללמוד מהם, אז כמובן אנחנו מכניסים את זה כחלק מהתובנות שהמערכת תוכל לתת למשתמש, לגמרי. מגניב. טוב, אז נראה לי שצריך לראות אותה, כי זה... נחשוף את הקלה. נראה לי שכן. טוב. אני רק אציין שעשינו לה ממש תהליך של עלייה, מבחינת העברית, ודרך אגב, זה גם הזדמנות להגיד שזה הטיימינג, אנחנו עד עכשיו עובדים בשוק האמריקאי, והסיבה שהחלטנו עכשיו לפנות לשוק הישראלי המקומי, זה כי האפשרות של המודל שפה לעבוד עם העברית, הוא קצת יותר בשל, הוא עדיין לא ב100%, אבל עובדים על זה, לא אצלנו, רק כמובן במערכות אחרות שאנחנו עובדים איתם, וזה גם הסיבה שאנחנו עכשיו כאן. אז אם יהיה קצת עברית מוזרה, אז אנחנו נבין את זה. רגע, אשר, בואו נראה. פה. רק תגידי לי שאנחנו רואים. ענבל, רואים? לא, אני צריכה שתעשה פרזנט. רגע. עכשיו לדעתי יראו. נכון, רגע. יש? כן, הקהל רואה. הקהל רואה. טוב, אז בעצם זאת סביבת העבודה. יש בעברית, יש באנגלית, זה מסונכרן עם היומן של המשתמש, ובעצם אני הולך כאן
למה שבעצם מעניין כרגע את מי שמשתמש לצורך אבחון, וזה בעצם הגרסה הראשונה שאנחנו מביאים אותה בארץ, זה לאבחן את התהליך שבו הארגון נמצא, היחידה נמצאת, יש פה כל מיני כלים שאפשר לעבוד, אבל אני אלך ישר לדבר המרכזי, אני אבחר כאן, יש לי אפשרות לשאלתך, לבחור תוכן מסוים ממה אני רוצה להתמקד, אז אם לצורך העניין אני רוצה להתמקד על אסטרטגיה, אז אני בוחר אסטרטגיה, ומכאן אני מתחיל למלא כאן את כל מה שצריך בדברים הרלוונטיים, אבל לצורך המפגש, הכנתי כאן כבר איזשהו אבחון של ארגון, כמובן הורדתי את הפרטים המסגירים, אבל שנוכל להבין את המסר. אז מה שאנחנו רואים, יש כאן את התהליך של היועץ. כולנו מכירים את התהליך הקלאסי של רעיונות, סקרים, תצפיות ונתונים אחרים, שנותנים לנו תמונת מצב איפה הארגון עומד. אז אני בעצם עובר באיזשהו flow מסוים, שאני מתחיל להזין את הנתונים. אז במקרה הזה יש לנו ארגון שעשינו רעיונות עם עובדים, אז אני נכנס לכאן, עשיתי כבר upload מתוך המחשב שלי, מעלה כאן את הקבצים, יש לי כאן תצוגה שמראה את העיבוד הראשון שהמערכת עשתה לאותו רעיון, זה מוצג באיזשהו תמצית, אז אני מעלה פה את הרעיונות שאני רוצה, אחרי זה אני רוצה לעבור לסקרים, אם אני ממהר תגידי לי, בסדר? ובוא לצורך העניין ניקח, יש לנו סקר NPS, אני מניח שהיועצים וגם בארגונים מכירים את זה, אז אני יכול לראות כאן את הסקר אחרי שהעליתי אותו, ולראות בדיוק את מי הממליצים, מי הפחות, ומשם אני יכול לנתח את הנתונים. רגע. זאת אומרת, אני עובדת למשל עם מערכת של סקרים, הנתונים, התוצרים שקיבלתי מהסקר, מתממשקים לפה, ואז אני יכולה לראות את כל הנתונים שכבר יש לי מעובדים כאן. שאלה טובה, כי גם פה רצינו לאפשר שני דברים, לא כל הארגונים עובדים עם מערכות סקרים, אז רצינו שיהיה להם אפשרות, אם הם עובדים עם חברה חיצונית ויש להם את הסקר, אז הם פשוט עושים upload לקובץ וזה נכנס למערכת, ואם יש ארגון שכבר עובד עם מערכת, אז כמו שאמרת, זה מתממשק. אוקיי? כי גם כשיש לי נתונים, לרוב אין לי raw דאטה, זאת אומרת, יש לי דאטה מעובד. נכון, אז גם אם אנחנו משתמשים בצורך העניין, הרבה פעמים האקסל מגיע בכמה עמודות עם מלל, וצריך לעבור עכשיו ולקרוא אחד אחד ולאבד את זה, נכון? אז אני מכניס את זה איך שזה למערכת, והיא כבר יודעת איך לאבד את הנתונים עד לתוצאה הסופית, הנה לדוגמה פה בסקר של הלקוחות, עד לרמה שהוא לוקח את התגובות, והוא גם מציין באיזה שורה נאמרה אותה אמירה, שמצריכה התייחסות אחרי זה, אז אני יכול גם לחזור ולעשות עבודה פרטנית, או מול אותו לקוח, או משהו אחר. זאת אומרת, אני גם יכולה בעצם, לפי מה שאתה מציג, להעלות נגיד רק את הנתונים המילוליים של אותו סקר. כי זה מה שרלוונטי לי, שהתממשק פה בלי ממש אחוזי מחוברות, או כל מיני אלמנטים אחרים. נכון מאוד, וגם אחד הדברים, אני אקרא לזה מורכבים לעולם הסקרים, זה לקרוא המון רשומות ולזהות מה התמה, וגם אנחנו כבני אדם, יש לנו איזושהי, גם אנחנו עם הטיות, וגם אנחנו לא רואים את כל התמונה, וגם צריך לחבר בין כל המידע במקביל, ופה המערכת מביאה ערך, אם את מכניסה קובץ של 1,000 לקוחות, כל אחד אמר משהו אחר, ומה בעצם המוטיב החוזר, אז היא יודעת לעשות את זה ממש בפרקי זמן קצרים, עם דיוק מאוד גבוה, וגם לחבר את זה לתמונת אבחון הכוללת. אוקיי? נעבור לאינטראקציות, לצורך העניין תצפיות, אז פה זה פגישת צוות, אז אני יכול באמת לראות גם יש פה במקרה הזה ניתוח פרסונלי גם, על כל אחד מהאנשים בצוות, איך הוא היה בישיבה, וזה במקרה הזה החברה רצתה את התצפית יותר בדגש הפרסונלי, לראות, כי אחרי זה הייתה שם עבודת צוות, גם כאן יש את הניתוח מתוך הישיבה, ובעצם אני לוקח, יש לי גם רעיונות, סקרים ואינטראקציות, אז בעצם אני יכול להרכיב איזושהי תמונת מצב כוללת, ואני הולך בעצם פה לסיום. שמנו כאן ויזואליזציה שהיא מאוד מוכרת לעולם הייעוץ, שיין, אני מניח שהוא מוכר פה ליועצים. מניחה גם. מה?
מניחה גם. כן, אבל אני מציין את זה כי באותה מידה, אם ארגון או יועץ מעדיף ויזואליזציה אחרת, אז יש לנו את האפשרות הזאת, אני חושב שפה זה מאוד נוח להבין מהם האתגרים שזוהו מתוך רעיונות, סקרים ותצפיות ביחד, ובעצם זה חיבר את התובנות האלה, וגם מצא מה הגורמי שורש לצורך העניין, בכל אחד מהדברים. כולנו יודעים שמנהלים צריכים את זה במתומצת, ענייני וממוקד, אז גם המערכת מתכווננת לשם ונותנת את התקציר הראשוני, ושמנהל או יועץ רוצה יותר להעמיק, אז בעצם הוא נכנס כאן ורואה drill down לתוך כל אחד מהאינסייטים, הוא יכול להבין בהיי לבל מה בעצם התובנה שצועתה, אז במקרה הזה נקודת התורפה פה זה התמיכה בלקוחות, באירוע הזה של החברה הזאת, ואם אני רוצה פרטים יותר מעמיקים, איך זה בא לידי ביטוי ולמה המערכת מצאה את זה כגורם שורש, אז פה יש את הפירוט, גם באיזושהי רמה מתומצתת, שמכאן אני יכול כבר לשלוח את מי שמשתמש, לבדוק על מה זה בעצם evidence, מאיפה זה נלקח, מאיזו ישיבה, באיזה ישיבות צוות תפסת את זה, באיזה סקרים ראית את הדברים האלה, ממש יותר מורחב כדי לעשות עבודה יותר מעמיקה. וכן הלאה לגבי כל אחד מהאתגרים בעצם שהמערכת זיהתה, במקרה הזה היה פה איזשהו חוסר בחדשנות, כלים טכנולוגיים, זה חברה שמתעסקת בתוכנה, ובעצם ככה אפשר לקבל את התוצאה הסופית. יש איזה מודל מארגן שזה בנוי עליו? זאת אומרת, המנהלים יכולים לראות גם איזושהי סכמה של מודל שנגזר, או שזה לא משהו שחשוף? האלגוריתמיקה, אנחנו לא חושפים בדיוק על איך זה נעשה, אבל מה שכן, יש בתוך המערכת, אחד הפיצ'רים, אפשרות לבחור מודלים. זאת אומרת, אם ארגון או יועץ רוצה דווקא לעבוד עם מודל שהוא מאוד מתחבר אליו, אז הוא פשוט נכנס לפיצ'ר הרלוונטי, בוחר את המודל, אנסה להראות לכם את זה כאן, זה נראה, לא, זה לא כאן, עוד שנייה, הנה, סליחה, התאמת מודל, אני רושם לו כאן מה האתגר שאני רוצה, והוא בעצם, גם הוא נותן לי המלצה למודל לפי האתגר שתיארתי, וגם פה יש לפי נושאים מסוימים, אני יכול לבחור, תן לי לדוגמה ב-leadership, תן לי את כל המודלים שאתה ממליץ לי לעבוד איתם, אז או שאני אמצא פה משהו חדש שאני יכול לעבוד איתו, ואז אני לוחץ עליו, והוא בהתאם לזה עושה את האבחון הנחוץ לאותו משתמש. אם לזה מה שהתכוונת בשאלה. לגמרי, ממש, כי נגיד רציתי את ה-balance scorecard, אז הנה הוא פה, היה authentic leadership, זה כאילו, ואז אם הארגון עובד לפי איזו שפה מסוימת, בדיוק סיימו שם איזה פיתוח מנהלים עם איזו תפיסת עולם, כבר יש להם את השפה, אז אפשר להמשיך עם אותה טרמינולוגיה בתהליך. אז לגמרי, ואני מזכיר גם, אמרתי את זה כבר כמה פעמים, חשוב לנו לא לאלץ את המשתמש לעבוד לפי הדרך שלנו, אלא להתאים את המערכת לשימוש של הארגון. ככה בעצם אנחנו נוכל למקסם שיהיה יותר engagement, ובסוף ברגע שיש יותר engagement עם המערכת, היכולת דיוק והבאת ערך למשתמש היא תהיה הרבה יותר גדולה. מגניב מאוד. יש כאן בצד עוד כל מיני פיצ'רים עוד גם מתחילת הדרך שלנו, כי המערכת בתחילתה הייתה מערכת לניהול פגישות, ומשם הרחבנו את זה לעולם הייעוץ, אז אפשר גם לעשות פגישות דרך המערכת, ולהגדיר אותם לפי פורמט מסוים, פגישה בנושא שכבר אוטומטית תהיה לפי ניתוח של SWOT, או מודלים אחרים, וכבר מה שקורה בפגישה נכנס לתוך המנגנון של האבחון, גם יש הקלטה של הפגישה דרך המערכת, יש פה פיצ'ר של קבלת החלטות, וכן הלאה וכן הלאה, אני לא אלאה את הצופים. מה זה החלטות? זה בדיוק היה השאלה הבאה שלי. אז החלטות זה בעצם, אם רוצים כרגע לבצע איזשהו תהליך גורף בארגון, ורוצים לקבל את חוות הדעת של כל הממשקים שמעורבים בפרויקט, לצורך העניין, שיווק, תפעול, מחירות, ורוצים לראות כל אחד מה דעתו, אז מעבר לישיבות הסדורות, לצורך הפרויקט, מרצים בעצם את הבקשה לקבל איזושהי החלטה על הפרויקט,
כל אחד נותן את הנגיעה שלו, ובעצם לכל האורך של התהליך נוכל בעצם לראות שהייתה הסתכלות והתחשבות בכל גורמי המקצוע שמשפיעים על הפרויקט הסופי, שלא בסוף הפרויקט נגלה שהכל של השיווק לא נלקח כמו שצריך, וזה בסוף פגע גם בתוצר הסופי. זה פיצ'ר בפני עצמו, וכמובן לעולם של יועצים, לקוחות, במקום לפתוח בגוגל דרייב ולהשתמש בכל מיני כלים אחרים, אפשר לרכז כאן את כל הנתונים, וכבר באופן אוטומטי המערכת גם עושה את הניתוחים לכל לקוח באופן עצמאי, ונותנת ליועץ או למנהל איזושהי תמונת מבט על, במה להתמקד ובמה לעבוד. יש יכולת לעשות איזשהו תהליך? אני איתך, מה את כן, אומרת? אני כבר הורדתי קודם. יש יכולת לעשות תהליך עם זה? זאת אומרת, המערכת נותנת איזשהו סיכום, שהוא גם המלצה לפעולה, אני מניחה. יש יכולת להתכתב עם זה, זאת אומרת, לעבור לשלב הבא, להגיד לה, עשיתי ככה, יש המלצת המשך, או איסוף המשך, או משהו שהוא יותר תהליכי? לגמרי. זה בעצם התהליך המלא של המערכת, של מה היא אמורה להיות. אם נסתכל בהיבט של יועצים, היא אמורה ללוות את התהליך משלב האבחון עד שלב ההתערבות, ובנוסף, אחד הדברים שמאוד הפריעו ליועצים שעשינו ולידציה למוצר, זה שאמרו לנו, אחרי שאנחנו יוצאים מהארגון, יש לפעמים, אני אומר בעדינות לפעמים, את בטח יודעת שזה קצת יותר מלפעמים, יש איזושהי רגרסיה ותהליכים חוזרים אחורה, וזה אירוע שהוא משפיע על שני הצדדים. המטרה של המערכת זה שהיא תישאר לאחר התהליך, והיא תלווה את הארגון, ותוכל לתת כל הזמן איזשהם אינדיקציות, מתי צריך עוד הפעם לשים פוקוס על הדברים שהיו בתהליך הייעוצי, והיא בעצם נשארת עם הארגון ומלווה אותו כל הזמן. זאת אומרת, היא גם יכולה לשלוח לי פושים, נגיד עברו 3 חודשים והיא רואה איזה דרופ, היא יכולה להגיד לי, שימי לב, השאילתה מלפני חצי שנה שאנחנו רצים עליה, לגמרי. יש שם בעיה? לגמרי, וזאת המטרה, שהתהליך יהיה ממש עמוק ומעורב בתהליכים של החברה, כדי שהיא תהיה חלק בלתי נפרד, שהיא תזהה מתי זה להרים את הדגל, ולתת לא רק להרים את הדגל, גם מה ההמלצות, איך לטפל בזה, כי היא כבר מכירה את הארגון מכל התהליך הקודם. זה הוויז'ן שאנחנו כרגע מפתחים אותו, סטפ ביי סטפ, אבל אנחנו מקבלים המון פידבקים מהלקוחות, כמובן שפה בארץ זה שונה מארצות הברית, ואנחנו נותנים מענה פרטני לכל אוכלוסיית יעד, כי כל העולם של המשאבי אנוש, ייעוץ, הוא מאוד משתנה, ארגונים גלובליים, גם אנחנו חווים שם את כל השונות הזאת ומנסים להביא שם ערך, אז אתגר גדול. יש לך איזה case study לשתף אותנו, איזה שאלת בדיקה שנעשתה בארגון, התהליך שהתלווה אליו, כזה להכניס אותנו קצת? כן, אירוע שבעצם סמנכ"ל בחברה, היה בטוח שהבעיה אצלו במחלקה היא בכלל נמצאת באזורים אחרים. זאת אומרת, הפתרון הקל היה, טוב, כנראה שאין מה לעשות, צריך להיפרד מכמה אנשי צוות, כי הם לא מתאימים לאופי המחלקה, והם לא מביאים את התוצאה וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו מכירים את המשפטים ואת התובנה. עשינו איזושהי בדיקה לראות רגע לפני, לוודא שאולי יש פה משהו שהוא מפוספס. ומה שצריכנו לראות בנוכחות, בפגישות של המערכת הייתה כתצפית כמו יועץ שצופה, היא הצליחה למצוא איזשהם בעיות תקשורת שנבעו משני הצדדים, והפער הזה שהיא עלתה עליו, נתנו את זה ככלי עבודה לאותו מנהל, כדי לשפר את הממשק עבודה מול הצוות, מה שבעצם גם בא לידי ביטוי אחרי זה, גם במוטיבציה, בביצועים, וזה היה ממש מעניין לראות ממשהו שתמיד היה שם, והחליטו לתת את הפוקוס שהבעיה נמצאת במקום אחר, ובניתוח של הנתונים הפשוטים שהם קיימים שם, הצלחנו לגלות משהו קצת יותר עמוק, ואז גם העבודה של היועץ שעבד עם המערכת הייתה הרבה יותר קלה, כי הוא בא כבר ממוקד וידע מה לעשות.
שזה דרך אגב אחד מהדברים שאנחנו מביאים לעולמות של היועצים, שהם יותר ממוקדים, זה כלי עזר, הם יודעים בדיוק איך להתחיל, אפילו ברמה של סדנה. הרבה פעמים קוראים ליועץ, אנחנו צריכים כרגע סדנה בנושא ניהול קונפליקטים, כי ככה הארגון חושב ששם הבעיה, וברגע שהמערכת מותקנת לפני כן או אצל הארגון, או שהיועץ עשה איזשהו תהליך מקדים עם המערכת, הסדנה עצמה יכולה לקבל מימד רחב יותר, כי אולי יש אלמנטים שהוא יכול להתייחס אליהם בסדנה, שהארגון לא היה מודע אליהם, וזה בזכות המערכת, וזה כלי עבודה מאוד משמעותי בתהליך הזה. אז בעצם יש איזשהו ניהול הרשאות, זאת אומרת, יש יכולת צפייה נגיד למנהלים ישירות, או שרק אני נגיד כ-OD צופה ומעבירה להם את החומר שרלוונטי להם לראות? בגדול יש, ואנחנו באמת בשלב שכל ארגון הוא עושה איזושהי התאמה לפי הצרכים שלו, ואם מתחילים בהתחלה זה בגזרה של OD, אז משאירים את זה שם. יש ארגונים קטנים יותר שרוצים את זה ככלי להנהלה שהם יכולים להסתכל, ויש ארגונים שפשוט אומרים, אני אעשה את התהליכים, אני אזהה, וברגע שאני מזהה איפה אני צריך עזרה, על סמך זה אני כבר אקרא ליועץ שאני עובד איתו, ואני אוכל למקד אותו יותר מה אני צריך. ושם כל נושא ההרשאות הוא מאוד משתנה בהתאם לסיטואציה. אז זה עדיין לא בפורמט של חד ערכי, זה רשאי, זה לא רשאי, כי הכל מאוד מאוד גמיש. מעולה, גמישות זה חשוב. כן. מה עוד נראה לך חשוב לשתף את הקבוצה שלנו, שהיא גם מנהלי OD וגם יועצים, וגם ארגונים גלובליים וגם מקומיים? את האמת, קודם כל אני אשמח שגם אחרי השידור, למי שירצה, אנחנו יותר צמאים לפידבקים, שדרכם אנחנו נוכל להביא ולשפר את המערכת, ולהתאים אותה לצרכים של הארגונים, למרות שעשינו עבודת עומק ממש גדולה, מרמה של רעיונות עם יועצים בכירים, אקס מקנזי, BCG וכל החברות המובילות, ועד ליועצים שהם עובדים באופן עצמאי, ועובדים גם עם עסקים קטנים, כדי באמת למפות ולראות שאנחנו נוגעים בכל המקומות הרלוונטיים. זה עדיין תקף, כי אנחנו כל הזמן לומדים, ומבחינתי זה המסר פה לקהילה. ואחרי הנאום הזה כבר שכחתי את השאלה שלך, אז תזכירי לי. מה עוד חשוב שנדע? זאת אומרת, נתנו דוגמה והסברנו קצת איך זה עובד. מה שחשוב זה שיש המון כלים היום בשוק, וראיתי גם את המפגשים הקודמים, גם עם סמדר וגם עם growth space, שבאמת יש להם כלים מצוינים. אני חושב שכל כלי מביא ערך בעולם בעצם במה שהוא מתמקד. אנחנו בעצם מסתכלים על התמונה המלאה, ומנסים לראות איך אנחנו מחברים בין כל המידע שכל הכלים האלה נותנים. וככה בעצם אנחנו נוכל לתת ערך הרבה יותר גדול למשתמש עצמו, כי אנחנו כל הזמן נמצאים במציאות מורכבת, בטח ובטח בימים האלו. והדרך לדעת, ואולי זה המסר האחרון, התהליך אבחון המסורתי לוקח המון זמן, בימים כתיקונם. יש פעמים שעד שאתה מסיים את האבחון, כבר מה שגילית כבר לא רלוונטי, כי המציאות כל כך מהירה. אני חושב שמה שהטכנולוגיה יכולה לסייע לארגונים וליועצים, זה בדיוק במקומות האלה, שלקבל בטווח זמן יחסית מהיר, מידע מאוד מדויק ועמוק, שיכול לסייע להם לתת מענה לאתגר שאיתם הם מתמודדים. זה בעצם משהו שבאמת היה לי חשוב. התאמות בעקבות המלחמה למשל, הוספתם איזה עולם תוכן, או עוד איזה רקע תיאורטי שמדבר על חזרה של מילואימניקים לשגרה, דברים כאלה? באמת, אני בעצמי, כמו שאת יודעת, דיברנו לפני כן, את ואני עושים מילואים גם כיועצים בצבא עכשיו, והלוואי ויכלתי להביא את המערכת הזאת גם למסגרת הצבאית בשלב הנוכחי, כי שם הכל קורה מהר, והם מתמודדים עם מורכבות, והיכולת להבחן כיועץ במה הם צריכים כרגע מענה, זה בדיוק מה שהם היו זקוקים. אבל לארגונים עצמם עשינו התאמות, באמת במודלים שמזהים את רמת המורכבות שכרגע מתמודד הארגון, לדעת למקד
מה הדבר המרכזי שהוא כאן ועכשיו צריך את המענה, בו בזמן שאני לא מזניח איזה שהן פעולות ארוכות טווח, כי בסוף אני יכול לא להסתכל על המטרה, וזה יפגוש אותי בעוד חודשיים, אבל אני חושב שכרגע אני עושה את הדבר הנכון, וזה לא בהכרח הדבר הנכון. אז כאן אנחנו נותנים את המענה לצורך העניין במצב הנוכחי. מעולה. טוב, אז אם צופה בנו מישהו מצה"ל, הוא יכול להכניס את המערכת. אנחנו יודעים שזה קצת יותר מורכב להכניס את מערכות לצה"ל, אבל הבנו את העיקרון. לגמרי. טוב, נראה אם יש עוד איזה שאלות מהקהל, מישהו שרוצה, כי יש דיליי קטן בהצגה של מי שרואה ואיפה שאנחנו, אבל אם אין שאלות נוספות, אז המון תודה, יקי. תודה. אני באמת חושבת שזה כלי מגניב, ומעבר למגניב גם יכול מאוד להיות גם שימושי וגם יעיל וגם מאוד תומך בדברים שאנחנו עושים, אז אני מקווה שעזרנו לחשיפה, ותחזור אלינו כשיהיה לכם כבר עוד ישראלים, נראה מה למדנו מזה. לגמרי, כמו שאמרתי, עשינו עלייה, אז זה הזמן, אנחנו גם עכשיו באינטראקציה עם הרבה ארגונים כאן, ונשמח לקבל פניות ולשמוע מה הצרכים ולאפיין בהתאם. ותודה למתן על המילים החמות. מתן, קולגה מהמילואים, מתן. גם מענבל ביר, תודה רבה. איזה כל כיף. החברים. מעולה, אז הסשן הזה מוקלט, ואתם יכולים להגיע אליו בקבוצה גם בהמשך, ויקי מתויג, אז גם אליו אתם יכולים לפנות, וזהו, תודה לכולם. תודה רבה. ביי ביי. ביי ביי.